טוב, שהכל כרצונו תמיד. שנייה, מה זה אומר שהכל כרצונו תמיד? הרי למה אנשים מנסים להשתחרר מהאגו? כי האגו גורם לכך שיהיה דברים לא כרצונם. למה בן אדם אומר, אני רוצה, לא רוצה את האגו? כי אם אתה, יש לך אגו, אז יש דברים נגד רצונך. יש כבוד אלוהים, יש כבוד מלאכים, אבל יש אגו שהוא טוב. שאצל אלוהים הכל כרצונו, תמיד. אז הוא האגו שלו הוא טוב. וזאת חוויית האלוהות עצמה. להיות אלוהים פירושו לחוות שהכל כרצונך תמיד. הבנתם? כן. שאז יש לך אגו טוב, הכל כרצוני, יש לך את האגו של אלוהים. אבל שימו לב שזאת חוויית האלוהות עצמה רק בנפרדות, כפי שכתוב בשורה העליונה למעלה. נכון. זה שבנפרדות הוא בחומר לכתחילת רק. כי באחדות, כי באחדות זה משהו אחר. כן. כי באחדות שמעל האלוהים זה משהו אחר, אל תגדיר אותו. צריך להגדבר, בא להגיד. אמרנו, שאל תגדיר אותו. תגיד, זה משהו אחר. תגיד, זה משהו אחר. כי כן יש. משהו אחר, אבל זה משהו גם כן. כי שם זה דבר והיפוכו בו זמנית. זה לא שאין. זה גם זה וגם ההפך שלו בו זמנית. פה אתה חווה שאתה האלוהים. אבל מעל זה אתה חווה שאתה גם וגם. אתה כאילו יורד למטה ואתה בו זמנית מחובר למטה. עוד הפעם, תבקש לנו להסביר, תסביר. נו? אני אסביר, יש חוויית נפרדות, זאת אומרת, זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה, וביחס אליו מעליו יש לומר את הכל אני רוצה, שזה כאילו הכי גבוה, אני אלוהים אני רוצה את הכל, ויש מעליו עוד אחד שאומר, אין לי מושג מי רוצה, ויש מעליו עוד אחד יותר גדול שאומר, גם אין לי מושג מי רוצה, וזה גם אני רוצה, וזה גם אני לא רוצה. כן, זאת אומרת דבר, אבל יש רק שניים. ארבע. שבע. אבל... הבעיה היא שברגע שאני... בסוף אני אוסיף את כל הווריאציות. אם אני חוקר, רוצה, לא רוצה, המאמן שלך, את הרצון. למה את הרצון? הרצון, אתה חווה אותו אחרת. בסוף יש אין סוף. אתה עדיין נשאר עם רצון, רק אתה חווה אותו אחרת. אתה עדיין רוצה לי ולא רוצה את זה, אבל אתה מסתכל עליו מלפני הרצון. כן, אבל יש להם גם את הרצון. אמרו לך לפני הבריאה. לפני הבריאה. קטגוריה של הנפרדות? כן, שלוש. ואני זוכר, אבל לא קורא. מה שהיה לי. אולי זה הביעה. שלא היה לו עדיין הבריאה כלל. מכיר את הציטוט. לא מכיר את הציטוט. כן, כן, אבל היית. ואני זוכר ולא כלום. אני זוכר את מה שהוא... איזה אדיר. זה לא יחס. הנה, יש לך פה בספר. בספר באמת. הלאה, אני יודע. כל בן אדם צריך למכור הכל.